מה הסיפור שלכם? בגן שהייתי, בפעוטון, היו רק איזה 5 בנות, וגם שתיים הלכו גם לקסם, אז גם אותי שכחו לקסם. סיפור יפה. כן, ואת? אני באתי מקנדה, לא יודעת, טוב, באתי קסם. מה אתם מאחלות לעצמכם? שישמור קשר עם כל הכיתה, שנצליח ושיהיה כיף בשנה הבאה. מה החוויות הכי טובות מקסם? טיולים שנתיים, שישי קסם, שיעורים מגניבים, נגיד שיעורי בחירה. שיעורים מיוחדים. שקיבלנו את אורית המחנכת. שקיבלנו את דרור המחנך. איזה עוד? נוגה. הם לא יודעים מה יודעים.